היום נעשה סרטון למתחילים. מה השעה? לארוחת בוקר אני אוכלת. מה נשמע? בסדר. מה אתה אוכל לארוחת בוקר? אני לא אוכל ארוחת בוקר, אני רק שותה קפה. אני עכשיו מתחילה לעבוד. אני צריכה לעבוד. אני מתחילה לעבוד. אני יושבת על הכיסא. אני יושבת. אני עובדת מהמחשב. אני עובדת מהמחשב. אני עובדת מהבית. זה הבית. זה בית. אני עובדת מהבית. אני יכולה לעבוד מכל מקום, כי אני עובדת מהמחשב. אז אני יכולה לעבוד מבית קפה, אני יכולה לעבוד מהמטוס, מהרכבת, מהבית. אני יכולה לעבוד מכל מקום על המחשב. אז יאללה, נתחיל לעבוד. אני צריכה להטעין את המחשב, כי אין לי סוללה. אין לי סוללה במחשב, אז זה המטען של המחשב, ואני מטעינה את המחשב. יש הרבה דברים שאני רוצה לעשות היום. הרבה דברים. האינטרנט לא עובד טוב. גם פה אפשר להשתמש בפועל לעבוד. האינטרנט לא עובד טוב. זה מאוד איטי. מאוד איטי. כמו צו איטי. יו. אני צמאה. אז אני שותה מים. דורון שותה קפה. אני אלזה, כי אני אישה, אני שותה